חדשות הלילה, מתחילות. ניו יורק חזרה לשגרה אחרי הפיגוע וחגיגה את ליל כל הקדושים. You can't stop what you're doing every time something bad happens. גם טראמפ, בנועל הקבוע, קורא להגביל את כניסת המאגרים לארצות הברית. 22 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין. יצחק רבין לא יזם חקיקות, לא פעל נגד זכויות דמוקרטיות של מתנגדיו, או פעל לסתימת פיות. יעקב אחימאיר יספר על ההיכרות האישית שלו עם רבין שהגיע להתפטר באולפן שלו לפני 40 שנה. באוסטרליה, סוף למאבק הילידים. התיירים יצטרכו למצוא להם הר אחר לטפס עליו. וגם נחגוג 40 שנה לאלבום היחיד של הסקס פיסטולס, ונבדוק מי עדיין לא ישתחרר ממנו. שוב שלום לכם, לילה טוב. אנחנו רוצים לפתוח עם דיווחים בדקות האחרונות בלבנון על תקיפה של מטוסי חיל האוויר בסוריה. שלום לך רועי שרון, כתבנו צבאי. לילה טוב, אין רגע דל. כן, דיווחים לבנונים שצהל תוקף הלילה בסוריה. ארבע גיחות לפי אותם פרסומים. קודם כל, שוב נתן את הדגש הרגיל, צהל לא מתייחס לפרסומים האלה, לא מתייחס באופן גורף לפרסומים על תקיפות. ולפי אותם פרסומים, צהל תוקף בארבע גיחות שני יעדים, אחד בפעתי דמשק, אחד בפעתי חומס, שני אתרים בתוך השטח הסורי. התקיפה מתבצעת, חיל האוויר תוקף, אם אכן מדובר בחיל האוויר, לא צריך להיכנס לתוך השטח האווירי של סוריה, המטוסים חגים מהלבנון, משם משוגרים הטילים. לפי אותם פרסומים בלבנון, הנונמם, כלומר טילי נונמם של הצבא הסורי, משוגרים לכיוון אותם מטוסים, אבל זה המקום להזכיר שלצבא הסורי אין יכולות נונמם שבאמת מסוגלות, עלולות, לפגוע במטוסי חיל האוויר. אנחנו יודעים משהו על היעדים שהותקפו? לא יודעים שום דבר. גם לפי אותם דיווחים בלבנון, אין תיאור מפורט מה תקפו שם, האם מדובר במתקן של נשק מדויק, כמו שכבר נתקף כזה לפי פרסומים זרים, האם מדובר פה בשיירה של נשק שהייתה אמורה להגיע לאזור לבנון, לדרום לבנון, לארגון חיזבאללה. אין פרטים על זה, אבל אלה הפרטים שיש לנו. ארבע גיחות של מטוסי חיל האוויר, הרבה כוננות אווירית עכשיו. הם עדיין מדווחים שהמטוסים חגים מעל דרום לבנון. שני אתרים, אחד באזור דמשק, אחד באזור חומס. שני אתרים האלה נמצאים בתוך השטח הסורי. וכאן גם צריך להזכיר את התאום בין ישראל לרוסים. יש נונמם חזק מאוד של הרוסים, של פרוס בסוריה, והם אם הם רוצים, הם כן יכולים חלילה לפגוע במטוס של חיל האוויר, אבל התאום הזה מתבצע עם טלפון קו אדום שנמצא בין צמרת צהל לבין גורם רוסי שנמצא שם בסוריה, וישראל מעדכנת את הרוסים. אנחנו תוקפים מהסיבה הזאת והזאת, תוך כדי תקיפה זה קורה, לא לפני ולא אחרי, והמטרה היא באמת לאפשר לחיל האוויר לפעול נגד יעדים שהם לא קשורים, לא מתערבים במלחמה הפנימית שיש בתוך סוריה, לא נגד משטר אסד באופן הזה שעלול להתפרש כאילו מנסים להפיל את משטר אסד, והרוסים מאפשרים את זה. זה התיאום שמתבצע בחודשים האחרונים, ואנחנו יכולים להזכיר את התקיפה שהייתה לפני שבועיים, תקיפה שאז כן ישראל באופן חריג לוקחת אליה אחריות. למה? כי הייתה טיסה, גיחת צילום של חיל האוויר מהלבנון, ואז טיל נונמם סורי משוגר לכיוון מטוס של חיל האוויר. בעקבות זה, ישראל תוקפת סוללת נונמם בסוריה, והפעם גם צהל, דובר צהל, מתדרך את הכתבים ואומר, תקפנו בסוריה מהסיבה הזאת. הערב, זה לא המקרה הזה. צהל לא מגיב לפרסומים האלה. ישראל הרשמית שותקת, ובכל זאת מתיחות בשתי גזרות עכשיו. גם בצפון, גם בדרום. כן, יומיים אחרי שצהל תוקף מנהרת טרור של הג'יהאד האיסלאמי, מתיחות גבוהה מאוד, דריכות מאוד גבוהה שם בדרום, גורם צבאי, קצין בכיר בפיקוד הדרום היום אומר לנו לכתבים שייתכן שהג'יהאד האיסלאמי יתקשה להבליג על תקיפת המנהרה, ועכשיו אנחנו גם נכנסים לדריכות, מתיחות ביטחונית באזור הצפון. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, נראה אם זה מתפתח. כן, כבר כפי שדיווחת במהדורה הערב, בצבא מתגברים הערכות גם בשטחים, מחשש שארגוני הטרור שם ינסו לבצע פיגועים בנקמה על התקיפה של המנהרה. זאת אחת האופציות. רועי שרון, תודה רבה לך. תודה רומי. לילה טוב, כמובן שאם יהיו לך עדכונים אתה מוזמן לאולפנל. לילה טוב.
טוב, דיברנו על מה שקורה בדרום מהבחינה הצהלית, אבל מה קורה במישור האזרחי? הכתב בדרום איציק זוארץ עדכן שהחיים בעוטף עזה נמשכים כרגיל. ההנחיה היחידה שנותרה בתוקף קוראת לחקלאים שלא לאבד את האדמות בסמוך לגדר הגבול. אנחנו נספר לכם גם שגל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, פרסם שבינתיים אומנם ארגוני הטרור ברצועת עזה שומרים על איפוק כדי לא לפגוע בפיוס הפלסטיני, אבל ברגר אומר יוזמת הפיוס בין פתח לחמאס, חשיפה שלו מהערב, בושלה בוושינגטון, לא בקהיר. לפי הדיווח של ברגר, ממשל טראמפ מנסה להחזיר את הנוכחות של אנשי הרשות הפלסטינית לעזה. בכירים פלסטינים שדיברו איתו אומרים שקושנר, חתנו של טראמפ, הוא זה שעומד מאחורי היוזמה לפיוס, והנשיא טראמפ הוא זה שביקש ממנו לקדם את המהלך הזה ביחד עם נשיא מצרים סיסי. אז באותו עניין, רצועת עזה לבשה היום חג. فلسطين بقيادة السيد الرئيس أبو مازن عاشت مصر بقيادة عبد العزيز الرئيس عبد الفتاح السيسي يعني ما تمنونات الجدولات الا של ابو مازن ونسي مصرين اسيسي بمصف رفيح وعبره اخريوت باופן رسمي على معبره الجبول برصوعه من حماس لرשות الفلسطينيه بمصغره تابيوس طبعا جال برجر مدجيش بفعل الرשות شلتت على معبره ارز وكرم سلام אבל مصف رفيح شغول بمصرين الشعر של الفلسطينيين للعالم هو يعبر لايدين של محمود عباس ابو مازن ب 15 الخدش بعد كشبوعين استطيع ان اقول اليوم بتسلم المعابر اننا ندشن اليوم عهد الوفاق الوطني קצת מה שקורה בענייני הפיוס הפנים פלסטיני, אפשר לנחש, אבו מאזן לא שמח לראות את התמונות הבאות שנראה לכם עכשיו. מספר 2 בחמאס, סלח אל-ערורי עם מנהיג חיזבאללה נסראללה אתמול בבירות. כן, יש לנו גם תמונה שבה רואים את השניים, זה איזשהו קלוז-אפ. נזכיר שלפני פחות משבועיים ערך אל-ערורי ביקור בטהרן. انفتاح على الجميع وان يكون لنا علاقه مع الجميع كفلسطينيين من مصر الى ايران التي تمثل عمق استراتيجي للمقاومه الفلسطينيه. לאור הדיווחים האלה, לפי המקורות של גל ברגר, אבו מאזן אומנם שומר בינתיים על איפוק, אבל אם ירצה, הוא יוכל להשתמש בתיעוד של הפגישות האלה כדי לצאת נגד חמאס בפומבי, או כדי להגיד למצרים וגם לאמריקנים המעורבים עמוק בהליך הפיוס, שהנה יש ראייה, אין ישועה אמיתית מחמאס. ובארגון הטרור ציינו היום 4 שנים לפעולה שבה נהרגו כמה מאנשי יחידת הצללים ששמרו על גלעד שליט בשבי, וזה הרקע לפרסום תמונות חדשות של שליט מהתקופה ההיא. כן, אתם רואים בסרטון את שליט נראה מוקף בחמושים, חלק גם יושב מאחורי סורגים, הוא מקבל כוס מים מאחד החמושים. לא יודע בדיוק מתי צולמו הסרטונים האלה של הזרוע הצבאית של חמאס, גדודי עזדין אל-קסאם, שהחזיקה כזכור את שליט בשבי במשך 5 שנים מיוני 2006, מאז החטיפה. זה הזמן לבדוק מה המצב בניו יורק, יממה בדיוק אחרי פיגוע הדריסה הקטלני ועם פרטים חדשים היום מהחקירה. אז אפשר לומר שמנהטן התחילה לחזור לעצמה אחר כמה שעות. כן, ככה לילה בתפוח הגדול חזרו לשגרה, חגגו את ההלווין, ליל כל הקדושים. Don't let the bastards get you down. You feel for that, and you don't want to go out, but, you know, life moves on. You know, you got to see this from a positive point of view, that this is a way for us to cheer ourselves up. איפור, מסכה. טוב, אלה תמונות מן המציאות הקשה. 5 מתוך 8 ההרוגים בפיגוע אתמול, חברים מארגנטינה, שהגיעו לניו יורק כדי לחגוג 30 שנה לסיום לימודיהם. יש לנו תמונה שלהם, הנה הם וחבריהם, בתמונה שצולמה ממש לפני שהמריאו לניו יורק בסוף השבוע. עוד נהרגו בפיגוע הדריסה 2 אמריקנים וגם תיירת בלגית.
המחבל סייפולו סייפובוב, סייפוב, סליחה, הוא בן 29, אזרח אוזבקי, הגיע לארצות הברית בשנת 2010, עם ויזה. במשטרת ניו יורק אומרים שהוא לא מביע חרטה בחקירה שלו. ליד המסעית שאיתה ביצע את הפיגוע נמצא גם מכתב שבו הוא הצהיר שפעל בשם דאש. It appears that Mr. Saipov had been planning this for a number of weeks. He did this in the name of ISIS, and along with the other items recovered at the scene was some notes that further indicate that. The notes were handwritten in Arabic. They had symbols and words, but the gist of the note was that the Islamic State would endure forever. בלילה נערך חיפוש בביתו של סייפוב המחבל. הוא גר בעיר פטרסון שבניו ג'רזי, עיר שבה לפי הפרסומים 20% מהתושבים הם מהגרים מוסלמים. מה אומר טראמפ? הנשיא מסר שישקול לשלוח את המחבל למתקן המעצר בגואנטנמו. כן, אותו מתקן בעייתי שאובמה הבטיח לסגור. אז טראמפ ניצל את ההזדמנות, בהחלט החזיר לסדר היום את השיח על כניסת מהגרים לארצות הברית. אחרי שהמחבל, שמסתבר, הגיע לפני כשבע שנים לארצות הברית, הגיע כי זכה בוויזה בהגרלה. I'm going to ask Congress to immediately initiate work to get rid of this program. Diversity and diversity lottery. Diversity lottery sounds nice. It's not nice. It's not good. It's not good. It hasn't been good. We've been against it. נתן גוטמן, שליחנו לוושינגטון. שלום, לילה טוב. יש חדשות מהחקירה? לילה טוב. כן, חדשות מהחקירה בגדול מצביעות על כך שלפי מה שידוע כרגע לפחות סייפוב פעל לבד. הוא קיבל השראה מארגון דאש, הוא התעניין בפעילות שלהם, הוא תכנן את הפעולה שלו שבועות ארוכים כפי ששמענו, ועקב אחרי הוראות של דאש ופיגועים אחרים של דאש כדי ללמוד מה לעשות. השאלה המרכזית היא האם הוא קיבל איזה שהם הנחיות מהם, והערכה היא כרגע שלו, אבל זה לא אומר שהוא לא היה מעורב עם אנשי טרור, וזאת הסיבה שה-FBI ידע עליו עוד לפני הפיגוע הזה, כנראה שהוא עמד בקשר עם איזשהו גורם אחר שהיה תחת מעקב של ה-FBI בחשד לטרור. שוב, אנחנו מדברים כאן על מעגל שני, שלישי ורביעי של קשר, כך שלא הייתה איזושהי עילה לפעול נגד סייפוב לפני הפיגוע הזה, או לפחות החוקרים לא האמינו שיש, ולכן הם ידעו על קיומו, ידעו שהוא איפשהו בסביבה של אנשים שמתעסקים בטרור, אבל לא ראו בו חשוד אמיתי. וכמו ששמענו, הפרשה הזאת מתפתחת בשני כיוונים, בצד אחד הכיוון החקירתי, בצד שני הכיוון הפוליטי, כאשר הנשיא טראמפ תוקף את הדמוקרטים, תוקף את התרבות הפוליטיקלי קורקט כדבריו, שלדעתו הם גורמים לכך שאנשים כמו סייפוב נכנסים לארצות הברית, והוא כמובן מבטיח לבטל את תוכנית הגרלת הוויזות, שמכניסה כ-50 אלף איש לארצות הברית מדי שנה, זאת לדעתו כדי למנוע כניסה של אנשי טרור. תודה רבה לך, נתן. נעלה טוב. חוזרים אלינו 22 שנים לאחר רצח ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה. הטקסים הממלכתיים היום שיקפו גם את המחלוקות והקרע בישראל 1995, אבל גם לא פחות מזה את המצב שלנו היום, המדאיג. בטקס בהר הרצל קרא יובל רבין להנהגה הנוכחית לעשות חשבון נפש אישי. גם יצחק רבין וגם רעייתו ממש לא הותרגו על ידי התקשורת. אבל יצחק רבין לא יזם חקיקות, לא פעל נגד זכויות דמוקרטיות של מתנגדיו, או פעל לסתימת פיות. לעולם לא ברח מאחריות ולא התבכיין. מאוחר יותר, בישיבה מיוחדת בכנסת, ראש הממשלה נתניהו דיבר ישירות אל יובל רבין, שישב ביציע של המליאה. אתה פנית אליי, ואני מרים את הכפפה. אני קורא לפיוס לאומי ולאחווה. עשיתי זאת פעמים רבות בעבר, אבל לאור קריאתך המרגשת, אני שב וחוזר על המסר הזה במלוא העוצמה, ואני קורא להתאחד סביב העקרונות הביטחוניים והמדיניים
המשותפים היום לרוב העם. לילה טוב, יעקב אחימאיר. ערב טוב לך, רומי. כתב מדיני ותיק ברשות השידור שזכה להרבה זמן עם יצחק רבין, זכרו לברכה. ואני חושבת שאולי אחד המעמדים המוכרים והזכורים הוא הרעיון הבלעדי שקיבלת ב-77, כשיצחק רבין הגיע לאולפן שלך והודיע שהוא מתפטר על רקע פרשת הדולרים. בוא נתחיל בקטע מתוך הרעיון הזה. אינני מוכן לכך שרק רעייתי תעמוד לדין, אם אכן תהיה זאת ההחלטה. אם תהיה זאת ההחלטה, אני אעמוד איתה. ולא אסתתר מאחרי חסינות של חבר כנסת וכיוצא בכך. אדוני ראש הממשלה, האם גם אתה משכת כספים מן החשבון בוושינגטון, או שזו הייתה רק רעייתך, הגברת רבין? זה לא רלוונטי, משום שכל מה שהיא עשתה מקובל גם עליי. יעקב, ספר לנו על מאחורי הקלעים של הרעיון הזה, אפריל 77. כן, אלה היו רגעים של מתח, לא פחות מהאפשרות שראש הממשלה התפטר, אבל גם המשחק הקובע של מכבי תל אביב בכדורסל באותו ערב. ובאצילותו, יצחק רבין דחה את הרעיון הזה עד שהמשחק הסתיים. כי הוא לא רצה להפריע, איך לומר, למנוחת השכנים או לשמחת הצופים. וכאשר הוא הגיע לאולפן, עמד להגיע לאולפן, באולפן לא היו מצלמות. כי כל המצלמות היו בכיכר מלכי ישראל, כי החבר'ה קפצו לבריכה מרוב שמחה. כן, כיכר מלכי ישראל של ימים נכון. נקראה על שמו. מה אחרי? הסיגריה שאחרי רעיון כזה, בשורה כזו? כן, אני חושב שהייתי מעט מקורב ליצחק רבין גם באופן אישי. לצערנו הוא לא נמצא איתנו והוא לא יכול לאשר או לכחיש את זה, אבל זו הייתה ההתרשמות הסובייקטיבית שלו. אני ידעתי שצפויה עכשיו לרבין, אחרי שהתפטר מראשות הממשלה, שנים של בדידות, תקופה של בדידות, משום שאנשים אוהבים להסתופף בחנפי השלטון, ורבין בזה הרגע, ברגעים הללו, עזב את השלטון. ואכן הייתה לו תקופה של בדידות. אני ניסיתי, איך לומר, לנחם אותו, בגלל שחשתי קרבה מסוימת אליו. כאמור, אני לא יודע אם רבין היה מאשר את זה או לא, זו הייתה התחושה שלי. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, תזכור שיש לך עוד ידידים. כי ידעתי שאנשי המפלגה אינטשו אותו, או רבים מהם אינטשו אותו. וככה זה באמת היה, כאשר היינו מזדמנים מדי פעם בפעם לביתו של לאה, על ביתם של לאה ויצחק רבין, זכרם לברכה. אתה אומר, אלה היו שנים באמת בודדות, עד שהוא שוב חזר למגרש הפוליטי. נכון, אלה היו שנים בודדות, לא רק שנים בודדות, אלא שנים ש... הייתה תחושה במפלגה שלו, מפלגת העבודה או המערך, של שנאה ליצחק רבין, משום שהאשימו אותו במפלה של המערך מול מנחם בגין. זו הייתה שנת המהפך. נכון. והוא היה באמת אדם מבודד עד שהגיע מהם. ממשלת הרוטציה, כן. ורבין היה, אני זוכר שאשתו לאה אמרה לי, מה רע בזה אם יצחק יסיים את הקריירה שלו כשר ביטחון? אין בזה שום רע. כשפשפשנו בארכיונים היום, מצאנו שבדיוק היום, 1 בנובמבר כמובן, 1995, 3 ימים לפני הרצח, יצחק רבין, ראש הממשלה, התראיין באולפן רשות השידור, ודיבר על הקשר שלו עם בנימין נתניהו. בוא נראה. זה הרי איוולת תהיה מצידי. לשחק בצביעות של הליכוד, של יושב ראש הליכוד. עד הבחירות. הוא ישב שם ונאם תחת תמונות הגסטאפו. הוא מציע לי להיפגש, עושה הפגנות. אתה לא תנסה לעצור את עליית הקיטור? אני אינני מאמין לו. זה ילך עד הבחירות ויחריף אם כך. יכול להיות. אם הליכוד יחליט כך. לא אנחנו יוצרים את האלימות.
להיזכר בתמונות ובקול הזה של רבין כשאנחנו שומעים את יובל מדבר הערב היום בהר הרצל על אותו מי שהיום ראש ממשלה, לאן זה לוקח אותך בתור מי שהיה מעורב גם פה גם שם? למעשה באותה תקופה שהדברים הללו נאמרו ואותה ביום הרצח, אני לא הייתי בארץ, אני הייתי אז כתב בוושינגטון, כך שלא הייתי יכול להתרשם ישירות מהלוך הרוחות בישראל. אבל הייתה לי פעילות ממש לא שגרתית. היה רב בניו יורק, הרב הכט, הוא היה רב של הקהילה החלבית בניו יורק, בברוקלין, ושמעתי שהוא הטיף שרבין הוא בן מוות, רב. נסעתי עליו, הוא ישב כאשר כתבי הרמב״ם היו מונחים לפניו ולפניי, והוא ציטט מתוך הרמב״ם, נדמה לי מתוך סדר מלכים, אני לא בקיא כמובן, שמי שמוסר חלק מארץ ישראל דינו מיתה. שאלתי אותו, דינו של ראש הממשלה מוות? הוא אמר, כן, דינו מיתה. אני לא העברתי את הרעיון הזה לשידור בארץ, משום שחששתי שמישהו, שאני מכניס למישהו איזשהו רעיון בראש. ואני עשיתי, כמו שאומרים, צנזורה עצמית. אני מחשיב את זה כמעשה אחראי, יכול להיות שאנשים יחלקו עליי, אבל אילו הרעיון הזה היה משודר, ואחר כך רבין היה נרצח, כפי שהוא נרצח. כן. זה יאמרים, הנה, אתה רואה מה שאתה עשית. אתה הסתת לרצח רבין, גרמת לכך. יעקב אחימאיר, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה לך. מיום למחר, בואו, נפתח יומנים, בואו נראה מה צפוי לנו ביממה הקרובה. בתשע בבוקר כינוס לציון 100 שנים להצהרת בלפור באקדמיה הלאומית בירושלים בהשתתפות היסטוריונים מארץ ומחול שיבחנו את הרקע וההשפעות של ההצהרה על אזורנו כאן ועכשיו. ב-12 בצהריים פגישת ראש הממשלה נתניהו עם ראשת ממשלת בריטניה תרזה מיי בלונדון. בערב נתניהו השתתף באירוע חגיגי לכבוד הצהרת בלפור. ב-4 אחר הצהריים ייפתח בסינמטק תל אביב הפסטיבל לקולנוע רוחני. יש דבר כזה? סרטים שמתמקדים במסורות רוחניות מכל העולם ובמסעות החיפוש לשינוי תודעה אישית. ובשבע בערב הסיור הלילי ההפך מחי במוזיאון הטבע בירושלים. הכינו את הפנסים. מה בגזרת מזג האוויר? מיד. התחזית משודרת בחסות. מטבח בעיצוב אישי עם שקט נפשי. נובו מטבחים. מטבח לחיים. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקי דנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקי דנט פלוס. הגשם כאן, הלילה ומחר, עד הצהריים ירד גשם לפרקים ברוב הארץ. בסוף השבוע יהיה גשום עוד יותר עד מוצאי שבת. התחזית משודרת בחסות. מטבח בעיצוב אישי עם שקט נפשי. נובו מטבחים. מטבח לחיים. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקי דנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקי דנט פלוס. יש לנו עוד הרבה מה לספר לכם, אבל בהחלט זמן טוב כרגע לבדוק מה מתכננים אסתר עדה וגל חובסקי במועדון תרבות מיד אחרינו. לילה טוב. לילה טוב רומי, מיד אחריך במועדון תרבות נהיה עם סרט דוקומנטרי חדש של עמוס גיטאי. נחשי על מה הסרט, אסתר. אני יודעת. על מה? כיבוש. לפחות יש מי שעדיין מעז לעשות את זה. יהיה כאן גם האיש החזק באמת בערוצי הטלוויזיה החדשים, מפיק העל אסף גיל. וגם מוטי טקה יהיה פה בהופעה חיה. מוטי טקה! כמה בא לי בלבלה, רק בגללך אני בבלבלה, וזה מדחיף אותי לה. כל זה הלילה, ב-11, אחרייך, כדאי לך להישאר בעבודה. בלבלה. טוב, תראו מה אצלנו לפני שנפרדים. השבוע מציינים 40 שנה לאלבום היחיד ופורץ הדרך של להקת הסקס פיסטולס, אחד הרכבים הכי משפיעים בהיסטוריה של המוזיקה המודרנית, שהגיעו בשנות ה-70 מהשוליים הסהרוריים של בריטניה, תרבות של פאנק, מרד וכל מה שאפשר, שלגמרי בזכות הסקס פיסטולס, בין היתר, היום חלק בלתי נפרד מהמיינסטרים. I am an anti-Christ. I am an anarchist.
לילה טוב לתומר מולביטזון, מגיש ועורך כאן 88, שמכין עכשיו את הספיישל בכאן 88 על הסקס פיסטולס. אז איך עושים מהפכה בשלושה אקורדים בסך הכל? עם הרבה הרבה יכולות שיווק מרשימות של מנהל מאוד מאוד שאפתן, שבעיקר רוצה לקדם את הבגדים שלו בכלל. זו הדרך. זה הכל התחיל בחנות בגדים שקראו לה סקס? הכל מתחיל בכלל בארצות הברית, ובארצות הברית הפאנק מתחיל בצורה הרבה יותר אינטליגנטית, של דור של איפים שקרוב מאוד לאנדי וורול, אבל בחור בשם מלקום מקלרן, בריטי, מנהל חנות בגדים, מבקר בארצות הברית, נחשף לסצנת הפאנק שם, ובעיקר נחשף ללבוש שנבע מעוני, לא איזה הצהרת אופנה. היה שם בעיות כסף, להקות כמו טלוויז'ן, הוא רואה אותן עם סיכות ביטחון שמחזיקות את הבגדים, או חולצות קרועות, והוא חושב שזו הצהרה אופנתית, וגם אם הוא מבין שזו לא הצהרה אופנתית, הוא מחליט להפוך את זה להצהרה אופנתית בבריטניה, לקחת את המכוער ולהפוך אותו ליפה, זאת אומרת אנטי אופנה. הוא מביא את הלבוש הזה לבריטניה. אז יכול להיות שבעצם 40 שנה אחרי, הבשורה שנשארה היא בכלל אופנתית ולא בהכרח מוזיקלית? לא רק בלבוש, זאת אומרת, פאנק הוא הרבה יותר תנועה חברתית והשפעה תרבותית רחבה יותר שהיא לא רק מוזיקה. כן, נשאר מזה בעיקר בתרבות המיינסטרים, נשאר בזה הניטים שלובשים היום, ג'ינסים הקרועים שאנחנו רואים, חולצות קרועות שאנחנו רואים אפילו על מסלולי הדוגמנות. לא רק אצל פנקיסטים או פריקים או רוקרים בתיכון. זאת אומרת, זה ממש בלבוש המיינסטרימי היומיומי. ההגמוניה כרגיל, כידוע, לוקחת את משהו בשוליים ומאיים עליה ובולעת אותו. וזה קרה עם הפאנק. גם עם הפאנק. טוב, בואו נחזור למוזיקה, תומר, עם הקטע אולי הכי מוכר ומפורסם של הסקס פיסטולס. הנה. השיר הזה, God Save the Queen, הוא באמת הסיבה אולי שהסקס פיסטולס הם, אחת הסיבות שהסקס פיסטולס הם בפרונט, בפנים של הפאנק, יותר מהכל, בגלל השערורייה שהוא עורר. השיר הזה, God Save the Queen, מבוסס על המנון המלוכה, אחד מהמנוני המלוכה הבריטים, והם מחליטים, הם לא כותבים אותו בכוונה, בגלל האירוע של חצי היובל, אבל מחליטים שזה רעיון טוב להשיק אותו בחגיגות הג'ובלי, חגיגות חצי היובל למלוכה של המלכה אליזבת. וכיוון שמחרימים את השיר הזה בגלל שהוא מבוסס על המנון מלוכה, אי אפשר להשמיע אותו בבי-בי-סי, אי אפשר, אין להם איפה להופיע כמעט, כי הם כבר בשלב הזה מוחרמים אחרי הופעה טלוויזיונית מלאה בכללות, הם מחליטים להשיק אותו על סירה. על נהר התמזה, ממש בסמוך לבניין הפרלמנט, כדי שישמעו את זה בבניין הפרלמנט, ביום החגיגות, או לקראת יום החגיגות ה-25, הג'ובלי, מה שנקרא, אצל הבריטים, וזה מעורר מאומה ברחבי העולם, כולל להכניס אותם לכלא לתקופה קצרה. טוב, איפה החבר'ה האלה היום? מה קורה איתם? הם די שונאים אחד את השני. אחד מהם, סיד וישס, מת, סיפור ידוע שהוא רצח את זוגתו ננסי, יש שם סיפור אחד גדול ומזוויע, אבל כל השאר פעילים בכל מיני להקות, הם שונאים אחד השני, הם לא הסתדרו אף פעם יחד, הם היו ביחד כדי להקים להקה, ואף אחד מהם גם לא ידע לנגן. זאת אומרת, ההצהרה הזו של הפאנק זה מה שנשאר מהם. הרבה מוזיקה, אם את שואלת את הקהל הרחב, לא נשארה מהם. אם את שואלת אוהבי פאנק ורוק כבד, נשארה הרבה מוזיקה. ואם אני שואלת את רמי פורטיס, למשל, מיודענו? כן, אי אפשר להתעלם בכלל מהדמיון לסקס פיסטולס. שנה אחרי הסקס פיסטולס עושים עליו כתבה, בשנת 1978. באנגליה שרים את שופי המין נגד המלכה, בישראל שרה רמי פורטיס נגד הטלוויזיה.
יפה, הספיישל של הסקס פיסטולס בכאן 88 מחר בחצות. תודה רבה לתומר. אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו נפגש כאן בטלוויזיה. גם מחר ב-10:30 אתם מוזמנים לצפות בכל התוכניות שלנו באתר כאן, כאן אורגי-אל, אפילו ביוטיוב. עכשיו מועדון תרבות, לילה טוב, להתראות מחר. לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות. מה העניינים, גל? מה העניינים, אסתר?